לכו לפארק קנדה. היום באנו לבקר את יוסי ושרה, אלון, חברים הטובים שלנו. ולפני שעלינו אליהם הביתה, נכנסנו למסעדה, קנינו פלאפלים, קובה וכל מיני דברים טובים, וצ'יפס, וטחינה, ומלפפון, ומלח. והבאנו מהבית כל הבקלאות וכנאפה וכל מיני, ובאנו לפה, אכלנו, ועכשיו שרה מכינה לי כוס קפה שחור, כמו שאני אוהב, ומפנקת אותנו, ונורא כיף לנו. שיהיה שבת שלום לכולם, שגם לכם תמיד יהיה כיף.